מה אתה תעשה? העלו לאוטובוס אישה עם שתי ילדים קטנים. יש לילדים האלה אוכל שמה? הילדים האלה החליפו להם חיתול. מה קורה איתם עכשיו שאני מדבר איתכם עכשיו? מה קורה עם הילדים האלה? מה קורה? מי דואג להם? אני נותן אוכל לילדים שלי, אני ישר חושב מסכנים, הלוואי הייתי יכול לעזור להם להאכיל אותם גם. איפה הלב היהודי שלנו? אם אתה רואה כזה דבר, זה חרון אף מהקשים שבקשים. זה הכי מפלצתי שיכול להיות. לא יכול להיות יותר גרוע מזה. לא יכול להיות יותר גרוע מזה. ילדים? אבל תינוקות שאין בהם חטא יעברו דברים כאלה טרגיים ודבר כזה? לא יכול להיות בעולם ש... אין לכולנו פה חלק בדבר הזה. אם לא כל אחד יחזור בתשובה ויעשה לעצמו תשובה ויתחיל לאשר את עצמו במסילה. אתה רואה שזה היה מעל הטבע. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא שימת העיניים שלהם. איך אתה לא תחזור בתשובה? אנסו בנות, ערפו ראשים. לא רוצה לספר לכם דברים איומים ונוראים מה שהלך שם. דברים איומים. אתה עוד יושב חילוני פה בבית כנסת אתה? עם הכיפה שלך? אה? אתה לא חושב שהגיע הזמן לחזור בתשובה, לתת לעצמך שתי סתירות ולהתחיל להתיישר במסילה? הולכת לבוא שואה. אתה לא מבין שהולך לבוא צרה, צרה ליעקב? אז למי אתה מחכה? עד מתי עם השטויות שלך, עם האינטרנט, עד מתי? עד מתי אתה עם השטויות שלך, עם הלשון הרע והביטול תורה שלך, עד מתי? הולך לבוא לכאן אסון היום ונורא. כשזכריה הנביא אומר את הגמרא במסכת סנהדרין צדיק וב, כשהוא היה מאיר אותם, הולך לבוא אסון, בית המקדש עומד להיחרב, הם לא הקשיבו לו, עד שעמדו ורצחו אותו, אמרו לו אל תפחיד אותנו. גדולי ישראל תמיד היו מדברים על להחזיר בתשובה, תמיד היו אומרים לכם, תשמעו, עומד לבוא אסון, עומד לבוא אסון. איך אתה לא מתעורר, איך אתה לא מפחד, איך אתה לא מרחם על עצמך, על הילדים שלך, אור בעד אור כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. מספיק עם האינטרנט דברים שטויות שאתה רואה, מספיק עם טריילרים, מספיק עם שטויות, כנס לבית מדרש, תשב תלמד, תציל את המשפחה שלך, תחמש את עצמך, כי עוד מעט הולך לבוא לפה, בום. וכשיבוא לפה הבום, איפה אתה תלמד מתוך כל המלחץ הזה, מה אתה תעשה? אז מה יעשה אדם מן אצל מחד גוג ומגוג? יעסוק בתורה, יעסוק במילות חסדים, לחמש את עצמך במצוות. מצד שני, אמרתי השתדלות, כל אחד ינסה להוציא רישיון לנשק, כל אחד ינסה להתגייס ולעזור במשמר האזרחי של הקהילה שלו, כי אם אין אני לי מי לי. אם אתה לא תדאג לזה, אז זה חמור ביותר. שתי הדברים האלה, בפן הרוחני, בפן ההשתדלותי, כל אחד יעשה את ההשתדלות שלו, ואני... אין לי ספק שאנחנו קרובים מאוד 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 לגאולה. הרבה יותר ממה שאתם חושבים. מי יודע אם לא פסח הזה אנחנו אוכלים בבית המקדש? מי יודע? אבל עד שזה יגיע, איזה טרור צריך לעבור. מי יודע אם אנחנו נעבור את המנהרה החשוכה הזאת ומי יחיה? זכאי ומן דשתקח והוא זמנה וחייבה מן דשתקח והוא זמנה. אומר רבי שמעון זוהר שמות זין עמוד ב'. אשריו מי שישאר באותו הזמן, אבל מסכן מי שישאר באותו הזמן. מה הוא יצטרך לעבור? איזה שואה, איזה פחדים, איזה אימות. והיה במיניאטורי, בתאימה, היה השבת הזאת. אבל מי יודע אם כל אומות העולם לא יתהפכו עלינו, וזה מה שניבאו החכמים, גוג ומגוג, עם תריה 70, 70 אומות העולם על ישראל. אז שלוש פעימות תהיה למלחמה הזאת, ובפעימה האחרונה הקדוש ברוך הוא יצא ויעשה, כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, נון פלאות, פי 50 ממה שהיה במצרים. פי 50, עד שכולם ידעו ויכירו כי השם הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחתנו. כולם יראו, הנה יד השם הויה. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה תראה ניסים, ניסים מימינך, משמאלך, אתה לא תאמין איך השם הולך ביחד איתך, אבל אתה צריך להיות עם השם. יהיה עריות, יהיה זנות, יהיה ערווה, ולא ייראה בך ערווה דבר, שב מאחריך, תסתלק ממך שכינה. יהיה ניבול הפה, שב מאחריך. יהיה לשון הרע, שב מאחריך. יהיה תורה, יהיה קדושה, שכינה שוכנת עם הבן אדם, תשמור אותו.